חג פסח כשר ושמח לכולם. מחר בערב, יום שני, אנחנו נקיים את הליל הסדר, ובעצם ליל הסדר זה יום ההולדת שלנו כעם. מה שמעניין הוא שמי שקבע שאנחנו עם, זה דווקא היה פרעה. אני אקרא מתוך הספר, בספר שמות, ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל, רב ועצום ממנו, הבה נתחכמה לו פנרבה, ויקי תקרנה מלחמה, ונוסף גם הוא על שוננו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ. זאת אומרת, הראשון שהגדיר אותנו כעם, זה פרעה. אנחנו חוגגים בליל י"ד בניסן את ליל הסדר. יש שני דברים מעניינים פה. א', למה אנחנו קוראים לזה ליל הסדר? למה לא קוראים לזה ליל פסח או ליל חירות? והתשובה היא פשוטה מאוד. המילה סדר, יש לה שני פירושים. אחד, שאנחנו עושים בעצם סדר לפני החג, ואנחנו מחפשים בכל הבית, ותמיד קורה שאנחנו מוצאים משהו שלא ראינו אותו במהלך השנה. דבר שני, השיטה לדעת את כל החגים דרך ליל הסדר. כשאנחנו יודעים מתי חל יום ראשון של פסח, השנה זה יוצא לנו ביום שלישי, כי יום שני בערב, זה ליל הסדר, אז יום שלישי. אם אנחנו ניקח את שיטת אטבש, אטבש זה א' ת', יורדים אחר כך ב' ש' ג' ר' וכן הלאה, אנחנו נגלה שבכל יום שחל פסח, במקביל החג שחל בו, לדוגמה, היום הראשון שחל פסח, השנה היום שלישי, אז ת' זה האות המקבילה על אטבש, אז האות ת' זה מה זה? תשעה באב, תשעה באב יחול ביום שלישי. נרד הלאה, ב' היום השני של פסח, שזה יום רביעי, מה האות שמתחת לאות ת' זה שין, זה שבועות, וכן הלאה וכן הלאה. כדי שתבינו שאפילו יום העצמאות הוא לא סתם יום, אלא הוא יום ניסי. אנחנו לפני קום המדינה לא ידענו איזה חג יהיה מקביל לשביעי של פסח. הייתה חסרה לנו האות עין, ואז בדיוק בה' באייר, שזה בדיוק היום המקביל לשביעי של פסח, בן גוריון החליט על הכרזת מדינת ישראל, ולא סתם הכריז, זה היום שישי בשעה 3:30, ולמרות זאת הוא התעקש להכריז על הקמת מדינת ישראל. זאת אומרת, אפילו יום העצמאות זה יום ניסי ומוכתב מהקדוש ברוך הוא. אז בואו נחגוג את היום ההולדת שלנו, ומאוד מאוד חשוב לי להזכיר דבר מאוד חשוב. ב-1947, אחרי מלחמת העולם השנייה, ואחרי השואה, האומות המאוחדות לא הבינו למה היהודים צריכים מדינה משלהם. וזימנו את בן גוריון לתת הסבר. בן גוריון עמד על הבמה בוועדת החקירה של האו"ם, ואמר להם, תדעו לכם, שלפני כ-300 שנה, קבוצה של 300 משפחות, יצאו מאנגליה על אונייה בשם מייפלאואר. הם יצאו להפלגה כדי להקים מושבה חדשה. הם הגיעו עד ליבשת אמריקה, ושם הקימו את המושבה החדשה לפי ראות עיניהם, איך שהם רצו לחיות. היום זה נקרא קליפורניה. אבל, אומר בן גוריון, תמה אני לדעת, האם מישהו מאותם אנשים שהצטרפו להפלגה, יודע מה היה שם הרב החובל, מה אכלו באותו יום, מה לבשו, איך אכלו, ואילו אנו היהודים לפני למעלה מ-3,300 שנה, מקיימים מאז ועד היום את ליל הסדר, ואנחנו מזכירים בליל הסדר מה אכלנו, מי הוציא אותנו, איך אכלנו, מה לבשנו, איך היינו חגורים, נעלינו וכן הלאה. זה המיוחד בעם ישראל, לכן מגיע לנו בהחלט מדינה משלנו.
אז הבה ונחגוג ביחד השנה, למרות כל מה שעברנו את ליל הסדר כהלכתו, ולא לשכוח להניח כיסא ריק, ולהזכיר את החטופים, הפצועים, ההרוגים, וכל אלה שהשתתפו בקרבות והיו גיבורים. אני אצרף לכם את הסרטון מלפני כ3-4 שנים בזמן הקורונה, לאלה שעוד שכחו או לא זוכרים בדיוק איך עורכים את ליל הסדר. בהצלחה.